חדשות ספורט, יום שלישי, 29 בינואר. החלוץ הרומני מיכאי וודוץ' טובים הסיכויים ששחק בקבוצת ביתר ירושלים. ואם זה יהיה ככה, הוא צפוי לעבור אליה מקבוצת ויטורול הרומנית. גילו סביב ה-23. בקבוצת ויטורול הרומנית הוא כבש העונה שני שערים. סך הכל בליגה הרומנית הבכירה הוא שיחק 43 משחקים. בהם הוא כבש 9 שערים. גילו סביב ה-23 כאמור. כדורגל. הקשר האחורי מנואל איטורה סיכם את תנאיו בקבוצת מכבי חיפה. דיה סבא חתם בקבוצת גוונשו RF. סילבסטר טובים הסיכויים ששחק בקבוצת בני יהודה. אלון אלמוג צפוי כנראה לשחק בקבוצת הפועל חדרה. אתמול בליגת העל הפסידה חדרה 0-2 למכבי תל אביב משערים של שכטר ולירן עטר במחצית הראשונה. אתמול בליגה הלאומית הפועל רמת גן ואפולה נפרדו בתיקו 1-1. קטמון ניצחה 1-0 את נס ציונה. נצרת עילית ניצחה 4-1 את ראשון לציון. כדורגל, היום ברבע גמר גביע האיטלקי, בשעה 21:45 בערב, שידור ספורט 4, מילאן מול נפולי. כדורסל, היום בליגת האלופות של פיבה תשחק טלקום בון מול הפועל חולון. יורופקאפ, היום ביורופקאפ בלקן הבולגרית תארח את נס ציונה. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל אתמול הפסידה אחרי שתי הערכות אשדוד למכבי תל אביב 100-104. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.